יש לי בשבילכם טריק קטן שיכניס לכם הרבה כסף לפני כולם. וזאת אחת השיטות שבהן השתמשנו כדי לעשות מעל 200% בפחות משנתיים. חדשנות טכנולוגית כמו שאתם רואים כאן יכולה להטיס מניות למעלה. וזאת שיטה שאם תשתמשו בה אתם תגיעו לחברות בומבסטיות הרבה לפני וול סטריט. חדשנות טכנולוגית יכולה לשבש ולהשפיע על כל תחום שאליו היא שייכת. וברגע שחברה מקבלת אישורים רגולטוריים ובונה שיתופי פעולה אסטרטגיים, זה אומר שהיא צופה שהרבה מאוד כסף הולך להיכנס אליה. ואני שם לכם פה אתר שדרכו תוכלו להבין איזה טכנולוגיות חדשות דרושות לתחומים על מנת להתפתח. וככה בעצם תוכלו למצוא חברות שצפויות להתפוצץ. השוק לרוב לא ישים לב להזדמנויות כאלה, וחברות כאלה נשארות שקטות עד הרגע שהן עולות על הרדאר של וול סטריט ומתפוצצות, כמו שאתם יכולים לראות את ASTS ממש כאן. ASTS עוד רק חברה אחת מיני רבות שתפסנו בדיוק בשיטה הזאת. כשאתם יודעים איפה ומתי לחפש את הטכנולוגיות החדשניות האלה, במקום לעשות את מה שכולם עושים, אתם ממקמים את עצמכם בפוזיציה טובה לתפוס הזדמנויות שאין לאף אחד אחר. ואם הסרטון הזה עניין אתכם ואתם רוצים לשמוע על עוד שיטות שלנו למציאת מניות, תשאירו פה לייק ותגיבו את דעתכם.